תוציא את הסיגריות, את כל המלבורו. כן, ילד טוב. כן, ילד טוב. כל הסיגריות החוצה. כמה סיגריות יש שמה? יופי, מאמי. תירק אותם. כל הסיגריות החוצה. אופס. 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 כן. כן. אתה לא משן אותם. אתה רק מוציא אותם. איזה יופי. יש לך עוד סיגריות? יופי, מאמי. יופי, בובון. את זאת אתה אוכל? מה יש לזאת? זאת מלאה בחומר? זרקת. יש לך עוד? יש לך עוד? יש עוד סיגריות? יש לך עוד? יופי, רוקנת את כל הסיגריות. עכשיו אתה הולך להרוס את החבילה? לא, עוד סיגריה נפלה. אתה תוקי טוב? תוקי טוב? די, די. לזרוק את הקופסה. תוקי? כל הסיגרות? איזה יופי של עבודה. תגיד משהו. I love you, תגיד. מבסוט, גמר את כל הסיגרות.